השבוע הזה התחילו ימי השובבים. בתורת הקבלה יש משמעות גדולה. פרשת השבוע שקוראים השבת, פרשת שמות. בימי השובבים זה על שם הפסוק, שובו בנים שובבים, ארפה משובותיכם. כך הקדוש ברוך הוא אומר לנו. שובבים, ראשי תיבות של הפרשיות של השבוע האלה. שמות וארא, בו בשלח, יתרו משפטים. אלה הפרשיות האלה, 6 השבועות הקרובים. השבועות האלה, אנחנו קוראים בפרשת השבוע על עם ישראל שירדו למצרים, שם ירדו לממתת שערי טומאה, ירדו לשעבוד. גם הגוף, גם הנפש היו משועבדים. זה מייצג אדם שהגיע למקום מאוד נמוך מבחינה רוחנית, במעשים שלו, בפרט במה שנוגע לפגם הברית. זה משמיים גם יצא שבדיוק השבוע, לא תכננו את זה, יצא בדיוק הגענו לרמב"ם שמדבר על שמירת הברית. מעניין שגם בחנוכה הגענו לרמב"ם, בדיוק במה שקשור לחנוכה, על חומר מול רוח. אז יש איזו סייעתא דשמיא כנראה שמלווה את הסדר של השיעור הזה בהשגחה פרטית. על כל פנים, בעיקר פגם הברית זה העניין שבעולם תורת הסוד נזהרים מאוד בשבועות האלה, גם שאדם שומר על עצמו יותר מאשר שאר הזמנים, וגם לתקן פגם הברית שהיה בעבר. בישיבות המקובלים, כל שני וחמישי צמים בימים האלה. כל השבועות האלה צמים יום שני ויום חמישי. זה מיועד לאנשים שהם רוצים לקדש את עצמם. לא כל אדם יכול להרשות לעצמו, אבל יש את התיקון שעושים, יש בישיבות מקובלים, עושים תיקון. אפשר להתקשר לישיבה של הרב בצרי, שהיה כאן בתחילת הערב, אביו וראש ישיבת המקובלים, הרב דוד בצרי, כך אצל הרב שמואלי, אצל אחרים עושים תיקון מיוחד. אז כל אדם, אם יכול, ייקח לעצמו יום אחד של צום, ישתתף בתיקון הזה שיש שם, זה דבר שהוא חשוב בימים האלה. אבל גם אדם שאומר, תשמע, אני עכשיו לא בשביל הצום, גם לא יום אחד, אבל לכל הפחות יקבל בימים האלה קבלות של עלייה, של התחזקות, יש בהם מסוגלות גדולה לתקן בפרט את הפגם הזה. בעומק הדבר, זה לא רק מצד שעבוד מצרים שאחר כך יצאו מהשפל הזה והגיעו בסופו של דבר, פרשת יתרו משפטים, שם כבר קיבלו את התורה. עלו ממדרגה למדרגה 49 ימים עד שקיבלו את התורה, שזה המסוגלות של הימים האלה.